פרק א' משנה ז'. פרק א' משנה ז'. היא אומרת מקת עצוני ואומר לו כי אלא דמוסת איש. רבן גמליאל ורבי אליעזר אומרים בבנת, רבי יהושע אומר נותן אותם, אלא רבי זרקת מקת עץ עד שתביא יעל לפניו. פרק ד' משנה. פרק ד' משנה? ד'. האב זכאי בביתו בקידושה בכסף, בשטר ובביאה, זכאי מצאתם לעשות עוד בשטר נדרה, מקבל את פתרנו, אוכל קרוב בחיה, מסד, יותר עליו ראשי, אוכל קרוב בחיה, חיה במזרחי קריאה בקריאתה, רבי, יהודה אומר אפילו אני שבישראל, צריך לפחות משנה חלילין ומקונן. פרק ד' משנה. פרק ד' משנה ו'. פרק ד' משנה ו'. שנייה אחת. ונוחה מזרם, זה מדרש, רבי אלעזר בן עזריה לפני החכמים, וקרן ביה בנים ירושים ובנות יזון נורא בנים אינם ירושים אלא לאחר מצד אביהן, בנות אינן ניזונות אלא לאחר מצד האב, ובנות אינן ניזונות אלא לאחר מצד אביהן. כמה? זה לא זז, אם הזום לא עובד, זה לא זמין ופרק זה לא זז. פרק ה' משנה ב', נותנים בתולה 12 חודש שתבע אבל לפרנס עצמה ולאלמנה 30 יום. לפרנס את עצמו וכשם. בגשם שנותנים לאישה, גם לאיש לפרנס את עצמו ולאלמנה 30 יום. הגיע הזמן ולא נשאו, אוכלות בשלום ואוכלות בשונות. רבן, רבי רפן אומר, נותנים להכל תרומה, רבי עקיבא אומר, לך צריך חולים, לך צריך תרומה. שתמלרים מזרזנים בנות וארומנות שהתמרו נפלט גמר הגז נותנים לה נפטר ביהודה ובחומת שביהודה נפוש רבי יהודה אומר כל השתים תורן כל תרישן תופרה כל רעמים תורן ותמרמת שכמונה כל בנות שכמה פטורות חוץ מן המוסטפות הדמעיין לא חומש ואין לו ביור ונלכה לעונן מוכנס לירושלים בימי העבדים את מותו ובדרכים אותו לעם הארץ מחללים אותו כסף על כסף נחושת על נחושת על הפירות ועבדי את הפירות דברי רבים, וחכמים אומרים יעלה הפרות ואוכלות ואוכלה להם וכהחזר על בהמה, קמח לאורות, שמן הנר, שמן הסוף בו את הכלים פטור, מן הדמעים התניגו לילן פטור, מן הדמעים חלה, דמה אותם דמדמה, בלקוח בכסף מעשר שנים שערי המלאכות פורין, מן הדמעים ומן הרי בית שמיים, החייבים בית הלל פותרים מים רבים, במושתתים, ברום פחין, לא מזמנים עליו ברום מהששות, היהודים מעשר שני לראשונים בקרב, גרדי, סמכות, אבישת ונתן בצמר, פטור מן הדמיים. היה לו דבר. זהו, גם פרק ב'. גם פרק ב'? שתי פרקים? פספסת דיסק, למה לא אמרת? היית מרוויח 2 עכשיו. אלו דברים תשן דמי ורוד. אלו דברים תשן דמי ורוד. מה קורה? גיבלה והתמרים אחרות ומר לזרקו מן הראש שבחוץ אליו, אז כל המשתמש ממנו פטור. מקבל עליו להיות נאמן, ועשה עת שהוא מוכר ועת שהוא אוכל ועת שהוא לוקח. ואינו מתארץ אל המארץ, רבי יהודה אומר, אתה מתארץ אל המארץ, נאמן אמרו לו על עצמו, אינו נאמן כיצד יהיה נאמן עד שאחרים מקבל עליו להיות חברנו, מוכר להר מהארץ לחברת, ואינו לוקח ממנו, הולך ואינו מתארץ אל המארץ, רבי יהודה אומר, אף פעם מתארץ אל המארץ. אף לגדל בהמה דקה ולא יפרוס בנדרים ובשרוק ולא ימתאמן, המתאים משמש בבית, המדרש אמרו, לא באו אלו לכלל. תחתומים לא ריגו אותם חכמים להפריש אלא כדי תרומת מעשר וכלל החלבנים אינן רשאים להפריש אלא כדי תרומת מעשר אינן רשאים למכור את האדמה לכל משלים דק עסקי ועשית נוס מוחה תבואה רשאים למכור את האדמה לכל משלים דק עסקי ועשית נוס מוחה תבואה רבי מאיר אומרת שלכל ימדל בגסר ומנטו ודקה ודקה ומנטו ובגסר תפל הדקה לגסר יזוי מדק עשה ויש לו שתקבל מלח דינר רבי יוסי אומר סלט אין מסלם ובמקפות שירקות מן שהוא מוכן הקצרה פטור זק וברור, תגידו את זה? עושים בסוכה זכר לענני כבוד כשעם ישראל הוציא אותנו מארץ מצרים אז יש שתי אופציות ענני כבוד שהוא כיסה אותנו בענני כבוד וגם כן אלו בסוכות מצד עצמנו אבל זה ענני כבוד מה מיוחד בענני כבוד? זה היו 7 ענני כבוד, 4 רוחות, מזרח, מערב, צפון, דרום, אחד למעלה, אחד למטה, ואחד שהיה מוביל. ויש שם הרבה ניסים, שאם אדם מסתכל וחושב על זה, ניסים שאי אפשר לתאר. היה, בוא ניקח דוגמה, היה air condition, היה מיזוג אוויר, לכונה.
כן? לא, השמש לא הכתה, והיה ברוך השם, היה מזגן, לגברים 22 מעלות, נשים 26, תינוקות שנולדים 38, כל אחד לפי מעלתו. לפי מעלתו. היה סמלתך לא בלטה מעליך, היו מגיעים שני עננים ערב שבת, מנקים את הסמלה לכבוד שבת, ככה היה כמו מכוניות, זה של המכוניות, היה בעננים, מנקה הכל. היו גודלים עם המציאות, היה מציאות של רגליך לא בצקה. היום ברוך השם רוצים לקנות נעליים, איזה נעליים? איזה נעליים אתה רוצה? דרך נעלי ספורט, יש, אתה יודע, נייק, כריות אוויר וכל זה. שם היינו הולכים על עננים. יש יותר אוויר מזה? אפשר לתאר, בגלל זה רגליך לא בצקה, לא היו מורידים את הנעליים, לגרד, לא היה מציאות כזאת. ואת כל הניסים האלה, אי אפשר לתאר, זה רק דוגמה, כן? ניתן על דרך הבדיחותא בתור דוגמה של ניסים. אבל כל הניסים האלה, לכאורה היו בהסתר גם. כאילו, אף אחד לא ראה. עם ישראל, אבל כולם, הכל אנחנו מכוסים בעננים. אני השנה קצת היה לי קשה, שאלתי, למה זה נקרא ענני כבוד? הקדוש ברוך הוא, אתה שם אותנו בשבעה עננים. למה ענני כבוד? מה העניין של ענני כבוד? לכבוד עם ישראל. טוב, לכבוד עם ישראל, אבל למה זה נקרא ענני כבוד? זה בכיסוי כזה, איפה בדיוק הכבוד פה? כבוד זה ביטוי, דרך הכבוד, זה קצת ביטוי של ענני כבוד. הביטוי הזה, אתה תגיד ענני צילה דמיימותא, ענני הגנה, ענני שמירה, לא יודע, ענני כבוד זה קצת... ומי זכה לזה? אהרון. למה דווקא הוא? מה העניין שלו לזכות דווקא בעננים? הרי בעירה של מרים. משה נתן את המן. טוב, גם עליהם אפשר לשאול. אבל מצד המציאות, למה אהרון זכה שבזכותו יהיה ענני כבוד? ועוד יותר, יש לנו ציווי גם כן לשמוח יותר. בחג סוכות יש מצווה לשמוח יותר מאשר כל חג אחר. אנחנו לומדים ושמחת בחגיך שופר בסוכות לגבי שאר החגים. אבל המציאות היא של השמחה היא דווקא בסוכות. למה? מה מיוחד בחג הזה? עוד יותר תשאל, מוציאים אותנו, מחזירים אותנו למעברות. לא מחזירים אותנו למעברות, מה יש בשנה? תחיה בצריפים, תחיה בזה, אתה לא עובד לצריפים ותשמח. אתה, קריאת יובל, האסבסטונים שם מדברים, אז תראה, למה אתה תשמח? איפה השמחה? מה, תחזור 60 שנה אחורה? איפה? אני לא מדבר עד 2000 שנה, אני מדבר על צד המציאות. כדי לנסות להסביר את זה, אני רוצה לנסות להסביר גם את המציאות של הסוכה. הסוכה, אם תשים לב, כמו שאמרנו, זה נראה אם מישהו יבוא מבחוץ, יסתכל, יראה, אנחנו גרים במעברות, אבל בפנים, הכל מקושט. אתה יכולה לצלם גם כן, שיראו את הסוכה, איזה יופי של קישוטים, איזה יופי. מה קרה? למה בחוץ לא מקשטים? בחוץ הכל עץ, גם את זה אפשר לראות, הכל עץ פשוט וזה. בפנים, עושר, לבן, קישוטים, תמונות, למה זה? מה קרה? ויש עוד מצווה להפות את הסוכה, לעשות נוי של סוכה, אתה יכול לחסות את הסכך, הסכך שהוא העיקר, אתה שם לו וילון בפנים, וחסה, מותר, כשר, אין בעיה. כשר, תצבע את הסכך, תעשה מה שאתה רוצה, כשר, הכל בסדר. צבע מבפנים, מה קרה? איפה העניין הזה? וכדי לנסות להסביר את זה, אני לפי דעתי, כל העניין של השמחה, זה מה שהתורה מנסה ללמד אותנו, שלהבדיל מאומות העולם, להבדיל מהגויים, הם שמחים, איך הם שמחים? הם הולכים לבלות באיזשהו מקום. למה? הולכים לבלות באיזשהו דבר חיצוני, ואומרים, טוב, השמחה תבוא לי על ידי דבר חיצוני. אבל אצלנו, וזה העניין של החג הזה, לפי דעתי אני אומר שהתורה מנסה להראות לנו שהשמחה באה מבפנים דווקא. רק מבפנים. מה הראיה? אתן לך ראיה. כתוב אצל שרה, שרה היה לה עוד שם. מה היה השם שלה? עסקה. מה זה עסקה? סוכה. כתוב שבאו המלאכים וקראו לה. אז אמרו, איה שרה אשתך. מה אמרו?
מה הוא אמר, אברהם? הנה באוהל. מה זה באוהל? בתוך האוהל, בפנים. אוהל בגימטריה זה ל"ו, 36. בית אוהל זה עין בית, שם אב. אבל הנה אנוכי בא אליך באב הענן. מה זה ענן? זה עכשיו לקרוא שכיסה אותה. ואז מה כתוב על שרה? ותצחק שרה בקרבה. הצחוק, השמחה, איפה היה? פנימי. ברגע שתצחק שרה בקרבה, כשהצחוק הוא אמיתי מבפנים, מה יצא? זכתה ליצחק. יצחק שהוא שמחה פנימית. אהרון זכה לזה, למה? כי כתוב ורעך ושמח בליבו דווקא. ברגע שהוא שמח בליבו, זה השמחה האמיתית. השמחה האמיתית היא צריכה לבוא מבפנים כלפי החוץ. אין דבר כזה מבחוץ. מבפנים אתה מוציא את זה, בגלל זה הקישוטים, איפה הם? מבפנים. כתוב, כי הנה החושך יכסה ארץ, בערפל נעמדים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראים. מה זה כי הנה החושך יכסה ארץ? החושך לגבי ארץ, לגבי כל האומות, זה חושך. ערפל למי יהיה? לאומים. אבל עלייך די כאן. עלייך באופן אישי, יזרח השם, וכבודו עלייך יראים. דווקא עלייך, על עם ישראל. לא על מציאות של שופוני לכולם, יאללה אני זה. פנימה. בגלל זה נקרא ענני כבוד. כבוד בגימטריה זה לב. לב. כ' ב' ו' ד' זה לב. כ' 20, ב' 2, ו' וד' עוד 10, לב. הענני כבוד מראים את הלב. הכל מוסתר, גם הלב מוסתר, יש לו עננים מבפנים, הכל זה מוסתר, אבל הלב צריך להיות בשמחה. זה כתוב גם ככה, שכתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. היה צריך לכתוב לב, למה כתוב לבב? אתה אומר, שני צריך זה לבביך, אבל לבב רשום, לא לבביך. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. משמע שיש שתי לבבות. איזה לב? יש טוב לב ושמחת הלב. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, שזה שמחת הלב, ובטוב הלב. עליון כן טוב לב. אבל יש שמחת הלב, השמחה הפנימית באה מהלב. אז כמו שאמרנו, הלב צריך להיות בשמחה תמידית. חושב על זה הבן איש חי, על המזבח, שכמה מזבח היה, למד בית אמה, למד בית אמה. זה מניין לב. אז כתוב, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכלה. אש תמיד תוקד על המזבח. זאת אומרת, מה זה אש תמיד? אומר הלב, אם ניקח את המילוי שלו, מה זה המילוי? את האותיות. אני רוצה לכתוב לב, איך אני כותב? למד, מם, ד'. למד, איך אני כותב למד? למד, מם, ד'. ב', ב', י', ת'. ניקח את המילוי של האות, לא רק את האות. צריך לכתוב למד וב'. אז למד, מם, ד', ב', י', ת'. אז המילוי של הלב זה אותיות תמיד. אז אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. ברגע שהלב הוא תמיד בבחינה של אש לעבוד את השם על המזבח, זה לא יכבה. אין חוכמה. זה אומר הבן איש חי. אז אנחנו רואים שהעיקר העניין של סוכות זה הלב. זה העניין הפנימי, השמחה הפנימית, העבודה הפנימית. אמרתי, ראיתי מה שהוא כותב, הרב פילנסקי, שהמציאות היא צריכה להיות תמיד. איך תמיד? אם זה לא יהיה בתוך המשכן הפנימי של הלב, בתוך תוכו, שהוא ידע את זה, בעל פה, בצורה תמידית, שזה יהיה שגור בפיו, פיו וליבו שווים. ברגע שזה שגור אצלו כל הזמן, אז הוא יכול לעבוד את השם בצורה אמיתית. זה יש תמיד. אבל אם הוא רגע אני צריך ספר, רגע אני צריך עוד איזשהו עזר להבדיל, חיצוני. אפילו שזה גם טוב, אבל כשאני צריך איזשהו עזר חיצוני, אז זה קצת מתחיל להיות קשה, זה כבר לא פנימי, זה כבר לא בא מהשורש הזה. זה רשום בשער, מי שבא בתלמודו בידו מצד המציאות, אתה ישר, אתה רוצה ישר, אין בעיה, מה הבעיה? מתי אתה שולט? שזה בפנים. ברגע שזה בפנים, אין בעיה, כמו שאתם הבאתם לנו דוגמה בפרודסים, שאני אזכה לזה, בעזרת השם.
שהבאת לנו דוגמה נפלאה, שזה בפנים, אתה בא אומר לו דק, תתחיל להגיד לי, יאללה. זה בליבו, זה יש תמיד, וזה מה שסוכות מנסה להגיד לנו, שהמציאות היא השמחה הפנימית, המציאות הפנימית, וככה יש גם בשמחה לאדם. האדם שבא ללמוד תורה והוא מרגיש שיש לו איזשהו חיסרון בידיעה, שיש לו איזשהו משהו, הוא מרגיש קצת חסר, או שזה הלב שלם, שהמציאות היא שלמה, זה העולם אחר. לכן יש חשיבות לשבת ולעסוק באיזשהו משהו לפחות, הצחים ולמחזיקים ובתורכם מושר, מצד המציאות שיחזיק איזשהו משהו, אבל ללמוד את כל התורה בעל פה זה קשה. אבל יחזיק איזשהו משהו ובו ידבק, זה מעלה שיכולה להביא לו את השמחה ואת העבודה הפנימית בצורה אמיתית, בצורה הכי גבוהה שיכולה להיות. שתמשיכו לעשות חייג ושאני אזכה להשתתף איתכם בצורה של ידיעה כזאת ושל בעל פה בעזרת השם עם כל עם ישראל. בנה ושלמה ברחו? כרפיות האלה. שלמה, נו. ופה כל דבר פה זה מצווה, זה מה אני יודע? זה מצווה, זה לא ריגוד. זה כל הלך שלי, יכול לעשות אותו, זה מצווה זה. זה המצווה של החג. נכון? נו, בניה. מתבייש פתאום. גדל הכי מכניס מרד.